שלום חברים, היום אני רוצה לשתף אתכם בשיטה שעבדה לי איך נפטרים מפטריות ברגליים. אתם מכירים את זה שיש ריח לא נעים או אור קסקסי כזה ויבש? איך נפטרים מזה בקלי קלות ובאופן טבעי, בלי משחות, בלי כימיקלים, בלי בלגן. שלוש צעדים שצריך לעשות, שלוש שלבים. שלב ראשון, עוברים לנעל אוורירית. נעל אוורירית למשל, שממש רואים את האור עובר דרך הנעל. אני עברתי לנעל קרוקס, היא מאוד מאוד אוורירית ואני לא משתמש בגרביים. הפעולה הזאת, מה שהיא עושה, קודם כל דואגת שלא יהיה לכם ריח מסריח ברגליים. גם אם יש לכם אור קסקסי, לפחות שלא יהיה ריח מסריח ברגליים. שלב הבא שאתם צריכים לעשות, צעד הבא, לשטוף את הרגליים כל יום. שוטפים רגליים כל יום, לא צריך סבון, לא צריך סודה לשתייה, לא צריך כלום, לשטוף את זה אפילו רק במים. נותנים למים לספק באור כמה דקות, ואז מנגבים את הרגליים, הצעד השלישי, פשוט מאוד משפשפים את האור, נהיה מלמולים כאלו של אור מת. ואני אראה לכם. אתם רואים את זה? מלמולים של אור מת. אז ברגליים, שיש אור כזה כבר קסקסי כזה וזה, זה שכבות של אור מת יבש כזה, משפשפים את הרגליים עד שהם ממוללים את האור. הפעולה הזאת היא פשוט מדהימה. תוך יום, יומיים, שלוש אתם תראו תוצאות, ותוך שבוע, שבועיים הפטריות יעלמו לכם לגמרי, יהיה לכם אור חלק, יפה ובלי ריח מסריח. זהו, שלושה צעדים פשוטים, טבעי, בלי כימיקלים, בלי משחות, בלי בלגן. שכחתי להגיד לכם משהו, אם אתם משתמשים בגרביים, שימו לב שהגרביים סופחים את החיידקים של הפטריה, ואז הם ידביקו לכם את הרגליים כל פעם מחדש. כביסה לא עוזרת בזה, ניסיתי לחבס באקונומיקה, באבקת כביסה, שום דבר לא עוזר, לא עוזר, לא עוזר. אז אם משתמשים בנעליים כאלו, נעליים כאלו, קודם כל אתם צריכים לוודא שהנעליים האלה אווריריות. אתם ככה לכיוון האור, ואתם צריכים לראות שהאור עובר דרכם. אם האור עובר דרכם, הם נעליים אוויריות. דבר שני, גרביים, אתם קונים 10 גרביים, לא יודע כמה, וכל פעם אתם מחליפים גרביים, את הגרביים הקודמים זורקים לפח עד שיעבור לכם כל הפטריות מהרגליים. אוקיי, אז זה מאוד חשוב. אם אתם עם נעליים סגורות כאלו, אפילו שהן אווריריות, אתם שמים גרביים בפנים כי קשה לחבס את הנעליים האלה, אתם שמים גרביים, אז משתמשים בגרביים חד פעמיות, פשוט ככה, כי אם לא, הם ידביקו אתכם כל פעם מחדש בפטריות. אז לסיכום, נעליים אווריריות, אם אתם שמים גרביים, להחליף אותם גרביים חד פעמיות, שוטפים את הרגליים כל יום, ולאחר שמנגבים אותם, תקפידו שיהיה לכם מלמולים, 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 תמשיכו לשפשף עד שיהיה לכם מלמולים. בהתחלה האור עדיין רטוב כזה, אז לא יוצא מלמולים. תמשיכו, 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 אם צריך תייבשו שוב פעם, עד שיהיה לכם מלמולים. זה הצעד הכי חשוב, המלמולים האלו, זה בעצם אור מת שמתנתק, וזה הניקוי הסופי של האור שלכם. אז תקפידו על ארבעת השלבים האלו, שלושת השלבים האלו, כמה שתקראו לזה, וההצלחה מובטחת לכם. יאללה ביי. אם אהבתם, תנו לייק, תפרגנו, זה עושה לנו שמח. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות, ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. אז אם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שיעלה. ועד הפעם הבאה, יאללה ביי!